בחברה היהודית, אתמול עוד רצח בתלמי אליהו, 12 נשים נרצחו מאז תחילת השנה. הרבה ביקורת הופנתה גם כלפי המשטרה, המשרד לביטחון הפנים, אחרי הרצח של מיכל סלע זכרה לברכה, אבל יכול להיות השר ארדן שאין למשטרה מה לעשות, שאין למשפחות נורמטיביות ושזה כמעט בלתי נמנע. שוב, אני אומר, ביקורת זה הדבר הכי קל, מילים לפלוט מהפה, אוויר חם, אין בעיה לעשות, כל אחד יכול. רק השאלה אם יש מהות בביקורת. רצח נשים זה דבר טרגי, איום ונורא, כי זה משליך על כל התא המשפחתי, וילדים נחשפים לזה, ומאבדים את כל עולמם, וודאי שזו תופעה חמורה, שהיא נמצאת באחד המקומות הכי גבוהים של המשטרה ושל המשרד לביטחון פנים, ונעשו המון פעולות. אבל גם פה צריך להכיר את העובדות ואת ההשוואה בין ישראל למקומות אחרים בעולם. אז גם במקרים של מיכל סלע, זיכרונה לברכה, וגם במקרה שקרה אמש, לא היה מידע מוקדם, לא ברשויות הרווחה, לא, בטח לא במשטרת ישראל, ולא היה שום יכולת למשטרה לדעת או לנסות ולמנוע מראש את הרצח הזה. וכשאנחנו מסתכלים על המספרים, ואני שוב אחזור ואומר שכל מקרה רצח כזה הוא טרגדיה אנושית אדירה, כשמסתכלים על מדינת ישראל מול העולם, יש בישראל באופן יחסי מספר הרבה יותר נמוך של רצח נשים אל מול האוכלוסייה בישראל, כשאתה משווה את זה אל העולם המערבי, והנתונים האלה הוצגו בדיונים האחרונים. למרות זאת, כמובן, בגלל חשיבות הנושא, אני הבאתי לאישור בממשלה לפני כשנתיים תוכנית רב שנתית, יש תקציבים לזה, במשטרה הוקמו מחלקי משפחה, הצבנו עובדות סוציאליות במימון המשרד, בתוך תחנות המשטרה, כדי שיהיה באמת נוח יותר לנשים לדבר. אבל אחרי הרצח הקודם, השר ארדן, האשימו כל מיני גורמים בליכוד, במפלגה שלך, שלמשטרה אין מספיק תקציבים, כי היא עסוקה בחקירות נתניהו. אז מי שאמר את זה טעה ולא אמר דברים נכונים, כיוון שכל התקציבים שקשורים למשרד לביטחון הפנים והמשטרה במסגרת אותה תוכנית רב שנתית הוקצו ותוקצבו, אני אומר את זה באחריות, חוץ מאשר מה שהיה צריך להגיע ב-2000 ועכשיו כן, בעקבות תקציב שלא והגענו לאישורו בגלל המצב הפוליטי. זה נכון, זה עוד נושא שכמו הרבה נושאים שתקועים היום בגלל המצב, אבל להגיד שבגלל זה קרה רצח ספציפי, זה לא דבר תגיד, נכון. תגיד...